אני מקווה שזה הולך לאן שרצינו שזה ילך, שבסופו של דבר חוזרים אלינו 58 חטופים בפעם אחת. אנחנו טבענו את הביטוי אוטובוס אחד. זה, ככה אנחנו רוצים לראות את זה מסתיים, וכמובן זה יקרה רק אם יהיה לחץ מאוד מאוד גדול, עד שחמאס בעצם ייכנע ללא תנאים. אבל המפתח מבחינתך, צביקה, הוא חזרת כל החטופים בפעם אחת, כלומר, לא עוד מתווה חלקי שמדבר על חזרה של חלק מהחטופים. נכון מאוד, לא עוד מצב שבו יש את הקבוצה האחרונה שנשארת שם מי יודע עוד כמה זמן, ולא רק זה, שוב המילואימניקים יחזרו הביתה, ועוד פעם יקראו להם. את כל הסיפור הזה צריך כבר לסיים, ודווקא כשחמאס מתגמש, זה הזמן לתת יותר חזק, ואנחנו מאמינים שזה מה שישיב לנו את כל החטופים, וזה גם יביא כבוד ומזור למשפחות השכולות שקורבנם לא יהיה לשווא, ולכל הפצועים שלנו שהשאירו ידיים, רגליים, אוזניים בעזה, כי אנחנו חייבים להתחשב פה לכולם. וכל מה שאמרתי מגולם בסיכה הזו שאני עונד כאן. סיכת הניצחון. סיכת התקווה. סיכת התקווה. סיכת התקווה, אנחנו כולנו פה ביחד, משפחות החטופים לא לבד, כולנו פה ביחד, אנחנו צריכים לסיים את המלחמה באופן כזה, שאנחנו לא פוגעים באף קבוצה בעם ישראל. ועדיין, צביקה, אתה יודע שאחרי כל מה שאתה אומר עכשיו, המשא ומתן שמתקיים בדוחה התחיל, לפחות על בסיס מתווה וויטקוף, שהמשמעות שלו היא רק מחצית מהחטופים החיים, לא כולם. נכון, ואנחנו מאוד מאוד מצירים על הדבר הזה. שהרי בואו נזכר מה היה כאן לפני זה. לפני זה התחיל לחץ צבאי בהרעשה של חיל האוויר מאוד מאוד כבדה. חמאס אמרו בסדר, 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 קחו את עידן אלכסנדר. לחצנו, הגענו בסוף ל8, בסוף הגענו ל10 פלוס עידן אלכסנדר, ואז היה פה איזושהי סריה של מכתבים של הפסקת המלחמה וכל מיני דברים כאלה, שאני, לפי הבנתי, זה פשוט נתן הרבה כוח לחמאס, חמאס זז אחורה, ויש כאלה שעושים לו פה את העבודה לצערנו הרב, ולכן צריך לחזור לתביעה הפשוטה והמוסרית, שכולם חוזרים לכאן בפעם אחת. לא יכול להיות שנגיד לחמאס, זה בסדר שאלה בינתיים יישארו אצלכם. זה דבר אחד. דבר שני, צביקה, אנחנו רואים את זה גם בחודשים, אולי בשבועות האחרונים, את העובדה שכל משפחה מנהלת כמעט לבדה מאבק להשבת החטוף שלה, כאילו אין כאן עניין לאומי שכולנו צריכים לדאוג לו. אמרת, כולם באוטובוס אחד. נכון. יש באמת דברים לא נעימים בין משפחות. יש תמיהות שעולות, למה הוא שוחרר קודם, ולמה הוא עדיין שם, וכל מיני דברים. וזה החשש שזה שוב יקרה, אם אנחנו נדבר על עסקה חלקית. כן, כן. אני חושב שממשלת ישראל צריכה לתכלל את הדברים גם מול המשפחות, כן, ולהגיד, אנחנו אחראים להחזיר את כולם, אנחנו נחזיר את כולם, או לפחות אנחנו עושים את כל המאמצים כדי להשיב את כולם, ואין פה מישהו שהוא לפני מישהו, אנחנו רוצים את כולם ביחד, בבת אחת, באוטובוס אחד, והלוואי שזה כבר יקרה. מתי הייתה הפעם האחרונה שהעברת את המסר הזה לראש הממשלה, צביקה? אני מעביר לו את זה כל הזמן, דרך שרים בקבינט, דרך הודעות שאני שולח. אני מקווה מאוד שראש הממשלה לא יישבר פה בקטע הזה, שיחזיק, אנחנו ממש כמו בזה מסע אלונקות, נשאר חצי קילומטר, לא להישבר שם, לעשות את זה עד הסוף. אני רק רוצה לומר, כן. השבוע זה יום ההולדת של איתן. אנחנו חוגגים לו השבוע ביום שישי, זה יום הולדת 25. אנחנו מקווים... חוגגים. כן, חוגגים, אוקיי. אנחנו משפחה שחוגגת דווקא, כי אנחנו צריכים לתת כוח לעצמנו, וכוח לאיתן אם הוא רואה אותנו, ואת יום ההולדת אנחנו נחגוג עם פצועי צה"ל. אשתי מארגנת את זה, הזמנו את הפצועים, כדי לשמח אותם. איזה קורה? ביום שישי בתל אביב. זה בחוג המשפחה ופצועי צה"ל, שאנחנו מארגנים להם להגיע, ונהיה איתם ונחזק אותם, מי שבזכותו אנחנו כאן. בואו נקווה שעד יום שישי תזכה לחבק את איתן ולחגוג ביחד יום הולדת. צביקה, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה. אמן, תודה.